היי, אני מיכל. אז אני סמנכ"לית הדיגיטל, הפיתוח עסקי, הסחר והמערכות מידע של גלובס. נגמר הזמן? כל הזמן מצאנו עוד ועוד דברים שאנחנו יודעים לעשות עם המשפחה ביחד, בנינו פה בריכה, אחרי זה נעשינו כל מיני משולים ותפקידים ביחד, זמן איכות השתפר. קשה לחבק, אני בן אדם מאוד מחבק, קשה לי מאוד לא לחבק אנשים, אני עד היום זה כזה לעצור את עצמי. מספיק נסיעה לצפון אם אפשר, באמת, כל דבר מתקבל בברכה. אני באמת ניסיתי את זה שעושים מייקאפ בזום, זה לא כל כך עוזר, ואם היה אפשר לשדרג את הדבר הזה, מצוין. מתחילת הקורונה אנחנו נותנים בראש פרויקט. לא הפסקנו לעשות פרויקטים. עלינו עם עסק ישראלי, פרויקט שבא לעזור לחברות קטנות לחזור לשגרה אחרי הסגר. ממש עכשיו יצאנו עם מדברות. נשים בכירות מאוד במשק מלוות נשים צעירות או שנשים שנמצאות בדילמה בדרכם המקצועית. זה גם פרויקט מהמם, בדרך גם הקמנו את גלובס סקול, פשוט לא הפסקנו, לא הפסקנו לראות את האחר, לא הפסקנו לחשוב איך אנחנו עוזרים לאוכלוסיות מכל המגוונים ומכל הצורות. גלובס הוא אחד הארגונים הכי רקיעים, אני חושבת פה במשק, הוא ארגון שעובד על בסיס דוח אמון, שעובד על מטבח שקוף, שהוא עובד, יש לו סט ערכים שכתובים בדוח האמון שלו, ואנחנו ממש עובדים על בסיסם, אנחנו לא זזים מהם, וכשאנחנו זזים מהם, אנחנו באים ואנחנו מתמצבים ואנחנו כותבים. שני אנשי קריאיטיב מופלאים, שזה מרן פחמן ויגאל חזן, יצרו קמפיין לעמותת נרים, שמי שלא מכיר, היא עמותה שעוזרת לילדים בסיכון, עם יותר מ-100 משפיענים, וביום בהיר אחד, כל המשפיענים האלה שינו את הפרופיל שלהם בלינקדאין וכולם עברו לעבוד בנרים. הם עלו בגל שני של הקמפיין שבעצם אומר כולנו עברנו מסע, גם אתם עברתם מסע, בואו תעזרו לאנשים בנרים לעבור את המסע שלהם, וקראו בעצם לאנשים להתנדב ולגייס כסף לנרים. זה גם זכה עכשיו בפרסים, זה גם הביא הרבה מאוד כסף לעמותת נרים שגייסה בדיוק את מה שהייתה צריכה. זה גם מרגש, זה גם יפה, זה גם קריאטיבי, וכל הכבוד לכל העוסקים במלאכה. הכי נהניתי שאני קיבלתי את הווירות ולא נהניתי.